שנה? לא, שנה? שנה טובה. שנה? לא, שנה טובה. את רוצה גלידה? רוצה גלידה? תגידי שנה. שנה. תגידי שנה טובה. תגידי שנה. הנה, קחי. טובה. סבתא. סבא. שנה. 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 לא, את לא יודעת. תגידי שנה. אוקיי, שנה. שנה. love you. תגידי love you. תגידי סבתא. סבא. שנה. טובה. טובה. תגידי טובה. תגידי ביי ביי. תני להם נשיקה באוויר. תעשי נשיקה באוויר, ככה. תעשי נשיקה באוויר. ליה, נשיקה באוויר. אוקיי, אני לא אביא לך גלידה. תעשי נשיקה.